אתה בכי פה. ואז הוא ממשיך, אז הוא אומר, בהכרה קולטת וללא מעטי הספק וחוסר המנוחה, אז אין להסבר אודות טבע השחרור והאמצעים להשגתו. כיוון שעד אשר נוכחים בישות העליונה, לא מגיע לקיצה האומללות הנוראה של לידה ומוות. אם הנחש הארסי, אז פה הוא אומר, עד שלא נוכחים בישות העליונה, לא מגיע לקיצה האומללות. זה אומר, עד שלא תתחילו לחוש ולחוות את עצמכם. זה מאוד מהותי להמשך חקירה לתוך עצמך. כי אף אחד, אם, ככל שאתם יש יותר חוויה של עצמכם, אתם לא יכולים להכחיש את זה יותר. נכון? כל עוד לא חוויתם, הרי אתם רק מזוהים עם המחשבה, אז המחשבה יכולה להכחיש את זה, וזה ייראה אמיתי. רק אם חוויתם, חוויתם משהו שזה אתם, עצמכם, מעבר למחשבה, אז גם אם המחשבה מנסה להכחיש את זה, ברור לכם שזה לא החוויה. זה אומר, היא מאבדת מהכוח שלה להמשיך לתעתע. לכן החוויה היא מאוד מאוד מהותית, רק היא לא מספיקה. למה? כי אלא אם החוויה היא רציפה. מה שקורה, תהיה שכחה והזדהות שגויה, כאילו אני ישות נפרדת, כמחשבה, כגוף פיזי. איך עובדים כשההזדהות הזאת מופיעה? יש ללמוד לעבוד עכשיו עם ההזדהות הזאת, ופה נדרש עבודה מנטלית. כן? ואז הוא ממשיך. כיוון שעד אשר נוכחים בישות העליונה, לא מגיע לקיצה האומללות הנוראה של לידה ומוות. ופה הוא אומר, כל עוד אני מזוהה, אני גוף פיזי, איזה רצון יהיה לי? תסתכלו על כל הרצונות שיש לכל אחד פה. הם רק סביב אובייקטים של העולם. נכון? כל עוד מנקודת המבט אני גוף פיזי, רק רצונות סביב האובייקטים של העולם. כדי לספק את הגוף הפיזי. נכון. כדי לרצות את המחשבה שמזוהה עם הגוף הפיזי. כן. אז מה שקורה, בגלל שאם אני גוף פיזי, אז כל הרצונות יהיו סביב האובייקטים של העולם, ומה החוויה של אותה ישות? דרך גוף פיזי אני אחווה את החפצים של העולם שאני רוצה, לא? זה אומר, מה אני רוצה עכשיו? גוף. לכן, אם אני לא אתעורר למי שאני, הרצון לעוד גוף ועוד גוף ועוד גוף, לעולם לא ייפסק, רבותיי. עכשיו, למה, איך אני יכול להגיע למסקנה שהוא לא ייפסק לעולם? כי מי מייצר את הזמן? המחשבה אני. זה מתי שזמן וחלל מתחיל. אז עכשיו, אם היא רוצה גוף פיזי, היא יכולה להמשיך ליצור את הזמן? היא יכולה ליצור את הזמן. עד אין סוף. אתם מבינים? איזה חשוב זה להתעורר מהחלום? אם את זה, אם אתם לא מבינים, תקשיבו לקלטת אם היא אי פעם תעלה ליוטיוב. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שתפנימו את זה. כן, בעצם, ברגע שמתעוררים, נעלם הזמן. ברגע שמתעוררים, נעלם הזמן. זמן וחלל נעלמים. אז זה אומר גם שאין כאילו יותר גוף סיבתי? נכון, ברור. וזה בעצם הגוף שגורם לך להתגלגל עוד ועוד. כן. יש את הקושי, זה בא מתוך הרגלים של שנים, להיפרד מההזדקקות. הזדקקות לאנשים, הזדקקות לחפצים. זה מה שמעכב את השחרור, להבין שאנחנו בעצם לא... לא חושב שזה מה שמעכב, רק אחד הדברים שאדם צריך לשאול את עצמו, אם הוא באמת רוצה לחוות שחרור מלא,
הוא צריך לראות אם הוא, אם הוא צריך מישהו או משהו. אם הוא עדיין צריך, הוא קושר את עצמו עדיין. ברור, ברור. אז אני אומרת, זה אחד המכשולים. וזה, וזה, לא, זה לא אחד המכשולים. לא? ההזדקקות שלנו. זה לא הסיבה, זה הסימפטום. זה הסימפטום, זה לא הסיבה. זה רק ביטוי כבר. כן. זה ביטוי להצמדות לאיזושהי מחשבה. כן, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים. רק צריכים למצוא מי זה אותו אני. איפה הוא? מאיפה הוא בא? וזה באותו רגע, למצוא, רגע, איפה הוא? אני צריך, איפה זה? מי זה? איפה הוא נמצא? אני רוצה לראות אותו עכשיו, לא מחר. ולזהות מה נמצא, באופן מיידי, עכשיו, לא מחר. אני תמיד נמצא, כאן, נוכח. ולא נוכח עם מה שקורה, נוכח עם עצמי לבדי, כן? עם מי שאני, כן? יש טעות, להיות נוכח כאן ועכשיו שטויות במצדונים. נוכחות של עצמכם היא לא קשורה בזמן וחלל. לא כאן ולא, ולא בחלל הזה. זה החוויה שלכם. ברגע שחשתם את עצמכם, לא ידעתם איפה אתם נמצאים, ולא הייתה לכם שום מחשבה כמה זמן. רק אחרי זה הופיע, או בתוך זה הופיע המחשבה. רגע, רגע, כמה זמן אני כבר חווה את עצמי? זה רק מחשבה בתוך העצמי. ואז הוא ממשיך. אם הנחש הארסי הידוע כחיים בורים אינו מוכנע כאן ועכשיו, הוא גורם לסבל אינסופי, לא רק בחיים האלה, אלא גם באינספור משכי החיים העתידים לבוא. אין האדם יכול להתעלם מן הסבל הזה, אך עליו להכניעו באמצעות החוכמה שיקנה לך. מה הוא מקנה לו? ידע. בלי ידע, איך הוא ידע? התודעה לא זוכרת את הדרך חזרה. הידע מראה את הדרך חזרה, זה הכל. הוא לא משתף, הוא לא משתף, ושיסטה לא משתף את הדעה שלו. הוא משתף אותו עיקרון שעובד אצל כולם, הוא אוניברסלי, זה תודעה אחת. היא רק נראית שיש הרבה כי היא התפצלה לאינסוף אובייקטים, כי היא חדורה בכל האובייקטים. או רמה, אם כך, תתגבר על הצער של ההיסטוריה החוזרת ונשנית. תחיה כאן על פני האדמה עצמה כמו אל. מכיוון שכאשר דמיון השב נעלם, והאמת נודעת באמצעות חקירה אל תוך הטבע העצמי, כאשר ההכרה שוקטת והלב מזנק אל האמת העילאית, כאשר כל גלי המחשבות המפריעים בחומר ההכרה נרגעו, וקיימת זרימה לא קטועה של שלווה, והלב מלא בברכת המוחלט. כאשר רק האמת נראית בלב, או אז העולם הזה עצמו נהפך למשכן של עושר, באלף. לחזור על מה שאומרים? כן, כן. מכיוון שכאשר דמיון השב נעלם, והאמת נודעת באמצעות חקירה אל תוך טבע העצמי. בעצם מה הוא אומר? מה הדרך? חקירה לתוך עצמך. זאת הדרך. כן? ככה בעצם דמיון השב נעלם. והאמת נודעת באמצעות חקירה אל תוך טבע העצמי. ואז כאשר ההכרה שוקטת, כי מה החקירה עושה? משקיטה את ההכרה, רק היא משקיטה אותה, במקום שהיא נחה בתוך העצמי, לא כי היא נמנעת ממשהו, לא כי היא השיגה משהו. אתם מבינים את ההבדל הזה? כן. ברגע שהשגתי משהו, זה רק עניין של כמה זמן עד שהתודעה תהיה בתגובה. כי היא לא נחה באמת, היא לא מצאה מנוחה. ברגע שהיא באמת חוזרת, כי זה מה שהיא חוזרת לעצמי, הטבע שלה, זה לחפש את האמת בשביל להתמוסס. אז ברגע שהיא מבינה על ידי ידע איפה היא תמצא את האמת, כשהיא נחה בתוך האמת, היא באמת יכולה לנוח. וכשהיא נחה מספיק, היא אחרי זה לא רוצה כבר לצאת. כן?
אז הוא מצביע, הוא מצביע על זה בדיוק התהליכים. ההכרה שוקטת, והלב מזנק אל האמת האלהית. הלב בתוכך, משהו פשוט כמו פורח בתוך אותה אמת עילאית, שזה אתה עצמך. כאשר כל גלי המחשבות המפריעים כחומר ההכרה, זה אומר מחשבות שהן אובייקטים על העולם. נכון? חומר. כי מה המחשבה מורכבת? משם וצורה, זה נראה כאילו זה אובייקט. נרגעו וקיימת זרימה לא קטועה של שלווה. בהתחלה תשימו לב שהמחשבות הן בתנועה, יש משהו שרואה, הוא רצוף, הוא לא נקטע. ככל שתזהו את עצמכם כרואה, הרואה הזה הוא לא רק רואה, הוא שלווה שהיא לא משתנה. כן? אז גם בסדר, אני אשאל עם זה. זרימה לא קטועה, קיימת... אני אומר איזה קולות הזהות עצמכם כרואה. בהתחלה, הרי כשמופיעות מחשבות, איך את יודעת שהן מופיעות? כי יש משהו מתבונן עליהן. מה החוויה שלך? תבדקי עכשיו. מה החוויה שלי כשיש לי את המחשבה? כן, תראי אם יש לך מחשבה. אה? טוב, תשארי, היא תופיע אולי. תופיע? מחשבה? כן. כן. איך את יודעת? לכי לחוויה שלך, לא מהזיכרון. רוצה להמשיך אותה, אני רוצה להבין אותה, אני רוצה... רגע, איך את יודעת שהופיע מחשבה? בואי תנסי עוד פעם, כולם ביחד. לא צריכים אפילו לעשות שום פוזיציה, פשוט תסתכלו פנימה, לראות אם יש מחשבה. יש? הופיע? לא. אוקיי. איך את יודעת? איך את יודעת שלא הופיע מחשבה? כן, שקט, שקט. אז מי יודע שלא הייתה מחשבה? הרי זה לא יכולה להיות מחשבה, כי היא לא הייתה. מי יודע את זה? לא, אל תגידי לי מילים שלמדת. מי יודע את זה? מה החוויה שלך? אני רוצה להגיד את העצמי, אבל כי זה... לא, זה גם לא החוויה שלך. זה לא החוויה שלך. אז אני מחזיר את כולנו. מי ידע שאין לך מחשבה? משהו בתוכי, אני לא יודעת, אני אומר, ברור שאין מחשבה. משהו. מי זה? אני שלי, זה, אני ידעתי שאין לך מחשבה. זאת החוויה שלך? לא. אז מי ידע? אני. יופי. יופי. זה אומר שאת חסרת מחשבה. תמיד רואה. בלי, אל תאמצו פה מילים, אל תענו לי מהזיכרון, לא תודה, אני רוצה שתחזרו כל רגע, תבחנו את זה מהחוויה שלכם, מה אתם באמת חווים? אחרי זה אומרים לי, כן, אני עונה כי אתה אמרת את זה, זה אומר, אתה לא ראית את זה מבפנים, אתה לא מסתכל, מה אתה משנה פה מה שנאמר? תסתכל בתוכך, הכל נמצא בתוכך, זה החוויה של האדם, זה את. ראית שאין מחשבה, זה אומר שאת לא מחשבה. הוכחה.
זה מה שנקרא, הוא אומר, יש קיימת זרימה לא קטועה של שלווה, והלב מלא בברכת המוחלט. זה ממלא, זה אין סוף. זה חייב גם להיות ספוג בכל תא בגוף. כאשר רק האמת נראית בלב, או אז העולם הזה עצמו נהפך למשכן של עושר. כי זה מה שאתה חווה. אתה חווה את עצמך, וזה עושר עילאי, עושר מוחלט. אז בהתחלה, זה לא מגלה את עצמו ככה. יש מה מכסה, זה התנאיות. המחשבה יוצאת, וישר גונבת תשומת הלב. היי, אני, שימו לב אליי, אני הכי חשוב פה. הנה, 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 בוא תראו מה אני רוצה, בוא נעשה, בוא נחלום, בוא זה ונשיג, ופה ונכבוש. מה הבנתי בשיעור, בכלל זה מורפק. ומה הבנתי בשיעור, ואני הבנתי. כן. דרך אגב, ההבנה קורית משהו יותר עמוק מהאני שאומר את זה. אפשר לפתוח את זה, לא היום, נפתח את זה אולי במפגש הבא. תזכירו. זה גם חשוב להפנים את זה ולהתחיל לראות אם באמת זה קורה בתוככם. מה להזכיר? מה זה במחשבה להבנה? מה קורה עם ההבנה? מה קורה עם ההבנה? איך זה קורה? ומי מבין את זה? זה מעדל בפנים, שזה נכון, זה מעדל. בסדר, נסתכל על זה, נפרק את זה קצת, שנוכל לראות. ואז הוא אומר, לאדם כזה אין מה לרכוש ואין ממה להתרחק. אין הוא מוכתם מפגמי החיים ואין הוא נגוע בצערה. אין הוא מתהווה ואין הוא נכחד. למרות שהוא נראה כבא והולך בעיני הצופה, אפילו חובות דתיים מתגלים כבלתי הכרחיים. כי באותו זמן, פה איך שהוא כותב את זה, וגם בתרבות ההודית, הם מאוד דתיים רבותיי. כן? קשה להם אפילו לשחרר את זה. יש להם כל כך עוד אמונות שהם חייבים וחובות דתיים ופה אומר, הנה, גם זה כבר נשא. אז זה הסיבה שהוא מציין את זה, כן? שבעצם לפעמים אנשים יהיו מוכנים לוותר על הכל, על הדת ועל התקסים ועל מה החובות שיש להם כתוצאה מהזדהות ופחדים, לא יהיו מוכנים לבטל. על זה הם לא יהיו מוכנים. בסדר? זה עוד פעם כתוצאה ממערכת אמונות שגויה והזדהות שגויה. אנחנו לא מדברים טוב או רע ולא מאמור, רק להבין את המנגנון של ההיצמדות. בייחוד אם זה מאוד מאוד מוטמעה, אז בעודו הם מאוד דתיים. הם מאוד דתיים, אולי אנחנו חושבים בארץ שאנחנו דתיים? אני לא בטוח. הם מאוד מאוד חזק על תקסים ומקדשים, והם שורפים ומלבישים ורואים, מדמיינים. חזק, חזק מאוד. חזק. אולי זה בגלל זה יש יותר רוח, יותר, אני לא יודע, סתם רעי. אז זהו, אבל זה קצת דבר ויכוחו. בדיוק, זה הכנה. אוקיי. לתודעה, במקום רק בקשמי, היא גם נוגעת במופשט, והיא מתמסרת גם לזה. והיא... אבל הטקס זה סוג מסוים של התניות. כן, כן. זה מחזק את זה. זה כמו שאומרים ב... כן, רק... אני מחזק משהו, רק נוגע בעוד משהו. זה תהליך. פעם הייתה לי התנגדות וביקורת לדת. כשהבנתי שזה חלק מתהליך אבולוציה של התודעה, שהוא חלק שהוא נדרש, אז אני מבין שזה חלק מזה. אחרת זה לא היה נמצא, אחרת זה לא היה קורה. וזה לא בטוח שאנשים שמתחילים לחפש את האמת, לא בטוח שחלק מהאנשים לא היו מאוד מאוד דתיים כבר בזמנים אחרים. אנחנו לא נדע. עכשיו, אני אחד הדברים שככה עולים לי להבנה, שכאילו... רק זה עוד רעיון.
אוקיי. לא, שהדת היהודית, או ההגדה לפסח, היא כתובה בעצם על איזה עבודה פנימית, ולא איזה סיפור. נכון. כאילו יציאת מצרים זה השתחררות מהאגו. זאת אומרת שיש בה איזושהי מהות שהיא של עבודה פנימית, כמו שאנחנו עושים עכשיו. בתורה, בין המילים, והמילים מצביעות על דברים מאוד מאוד עמוקים, רק מה רוב האנשים לא יודעים איך לפתוח את זה יותר. אני שיתפתי שלפעמים בא אדם נאור, הוא כתב, נניח, לא יודע איך זה היה עם התורה, הוא כתב פרק או משהו, הוא כתב את זה אולי מהתובנות והחוויה הכי גבוהה, הוא ביטא את זה בצורה, או שהוא בכוונה החביא את זה, ורק העביר מסרים, או שהוא עשה את זה יותר גלול. אנחנו לא יודעים. אז בתוך זה, אם כל עוד זה לא עבר מניפולציה, יש את המהות. מצביע עכשיו, אם לא יודעים לפתוח את זה, נכון. בתוכך ולראות את זה, אז אתה לא יכול לראות כלום. נכון. אז מה יהיה לך הכי קל לראות? את הסמלים ואת הטקסים ואת את המצוות שזה סביב האובייקטים של העולם. וזה גם תהליך של הכנה, כי זה בונה משמעת, זה מראה לך כמה, זה מייצר אצלך רגשות אשם, כי אתה לעולם לא יכול לעמוד בזה. זה מאפשר לך, למה זה טוב? כי זה מראה לך את הפגמים, שכל האגו הזה הוא פגם אחד גדול, נכון? אז זה תהליך שטקטיקה גם עשו כל מיני מאסטרים גדולים. נתנו תרגולים שאתה לעולם לא יכול להצליח לתרגל, ואז זה היה כל כך, היית... מתוסכל. כן, וזה היה מנקה, מוציא את כל הכעס ועוסק ניגון. אז יש כל מיני דרכים. אז לאדם כזה, שבעצם... חווה, אם נלך אחורה, ההכרה שוקטת, הלב מזנק אל האמת האלוהית, כאשר כל גל המחשבות המפריעים כחומר ההכרה נרגעו וקיימת זרימה לא קטועה של שלווה, והלב מלא בברכת המוחלט, כאשר רק האמת נראית בלב, או אז העולם הזה עצמו נהפך למשכן של עושר. לאדם כזה אין מה לרכוש ואין ממה להתרחק. אין הוא מוכתם מפגמי החיים, זה אומר מהמחשבות בתוכו, ואין הוא נגוע בצערה. אין הוא מתהווה ואין הוא נכחד, נצחי. למרות שהוא נראה כבא והולך בעיני הצופה, כי רואים אותו כגוף פיזי, נכון? אז חושבים שהוא גוף פיזי, רק הוא חווה את עצמו ללא שם וללא צורה. אז אף אחד לא יכול לראות את זה מבחוץ. אפילו חובות דתיים מתגלים כבלתי הכרחיים, אין הוא מושפע מנטיות העבר אשר איבדו את תנופתם,